פיקוס, הרב פיקוס אומר שהמרצים בכלל לא מחזירים בתשובה. מי מחזיר בתשובה? הרב הוא מושך קהל, הוא יכול לדבר יפה והכל, כן, מושך קהל, אבל תכלס מה מחזיר בתשובה? החז"לים, הפסוקים, זה משפיע בנשמה, אין מה לעשות. ולכן אלה שיש להם הרצאות מקצועיות, תודה רבה, עם כל הכבוד לך, יש הרבה מרצים באוניברסיטה, תכניס תורה. אך ככה אומר הפיקוס, אבל עדיין רואים שיש משהו בייחודיות של כל רב והבחינה שלו. כל רב והבחינה שלו. יש סיפור, אני מתחיל לסיים את הקטע הזה, יש סיפור, שפורסם רב חסקה אברהמסקי, אחרי השואה היה מחנה פליטים. היה מחנה פליטים, והוא ראה שיש סכנת נפשות ממש, כי הם הולכים ללמוד גימנסיה וכל זה. עכשיו, לא מספיק עברו את השואה הגשמית, עכשיו גם רוחנית. הוא הגיע לתורה ממש, בואו נציל אותם מהשמד הזה, תתרום לי כסף, בואו נפתח להם מוסדות של תורה. ואז הוצגנו, זה פיקוח נפש של ממש. אמר לו, תרגע, די אתה עם הדוס, עם פגר נפש, די, מספיק. די, עוד דבר פגר נפש, די, מספיק. אמרת לכם, בבני ברק מוכרים גרביים כמו הלוויה. הערב תתקיים מכירת גרביים ברחוב, גריחובסקי 4, המכירה תצא מדירה 2 לבית העלמין יעקב. די עם הפיקוח נפש, כל הפיקוח נפש, פגר נפש. כשאני הולך למאה שערים, אני נהנה לסכן על מודעות. שומו שמיים, בואו. אבקת כביסה בלי השגחה. תשמע, הם מעמידים את הדלת על תילה, חבל מה. טוב. שומו שמיים. מוכר ארבעת המינים בלי מקבץ. אתה יודע כל מיני דברים כאלה שטודים. איך עושים בקודשים, בטיירס, שהוא תומע בלי מקבץ. לא נעשה עם קסקי הצוגי צורי עליך. אמרו לו, פיקוח נפש, פיקוח נפש, פיקוח נפש, פיקוח נפש, זה, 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 זה. הגיע ליל שבת. פתח את הבחור, חנות, אחי, זה היה זה של הספר תורה, זה מתוק, זה צדיק. לא ככה שכח, זה לא שלי, ככה חופשי, אחי. זה לא שלי, חופשי. תרגיש, חופשי כך. רבותיי, תשמעו אותו. טוב. שימו לב טוב. הוא מתקשר אליו בליל שבת. בעשר בלילה. ליל שבס, 22:00. הוא עונה, גוד שבס. שבס. מדבר. כאילו, הוא חושב שאני מדבר בלחש, אז הוא לא יפגע, זה לא הוא. כאילו, לגיל את זה לא יכול לשבת. אברהמסקי, מה אמרתי? לא, לא, אברהמסקי. אברהמסקי, אבל אתה אברהמסקי. אחי, אחי! אני עדיין מטור. אה? בטור, אני חוזר עליו, זה קשור לטור. לא, באמת זה קשור, לא, באמת זה קשור, זה סוגיה שלנו. אני מאוד אוהב להביא ראיות בהלכה ממוסר וזה. למרות שלא לומדים את זה, אבל יש בזה דברים. מי עושה ככה, בקשי דורון, שלושות, יפה יפה, בהלכה, מביא לך מהלכים יפים, פתאום חבר לך את זה למשהו, חבל, מה? רב ישראל יוסף לא, הרב ישראל יוסף פעם אמר לרב חיים רבי, פעם אחת, הרב חיים, מי שהשוט, לא נעים לי כבר להגיד שהשוט שלי צריך לצאת כל פעם, כי הוא כבר בדפוס, באמת. לא יודע למה הוא לא יוצא, כן? אבל, אז אני, יש לי הרבה תשובות שם, על החלקים משהו על הרוך, וגם הרבה הנהגות, השקפות. אז הרב חיים רבי, מורי ורבי, כתב לי, ליאור, אני שומע, אני נהנה מאוד איך אתה מחבר את ההלכה ביחד עם המוסר, זה יפה, אני גם ככה עושה. הרב יצחק לא אוהב את זה, איך אומר לי? הרב יצחק אמר לו, מחילה מכבודו, רבי חיים, לא לחבר מוסר והלכה. מוסר לבד, וגם ההלכה לבד. הכל ברור אצל אבצע, הכל... טוב, אבל רב חסקל אברהמסקי, שימו לב טוב מה היה שם, רב חסקל אברהמסקי, מתקשר אליו שבס, אמרנו, מה קרה לרב? הרב הכל בסדר, הרב לא מרגיש טוב, לא חש בטוב, קיבל אנגינה, התנפחו לו השקדים, אמר לו, לא, מצווה גדולה, מצווה גדולה. עכשיו אתה מבין שזה פיקוח נפש יום חואר? יא אבל, סליחה, זה לא ישיבתי, טמבל, סליחה, לא גם דבר, טמבל, או, לא טוב, יש אפשר, טמבל זה מספרדי, טמבל, זה טיימבל, זה בכלל, זה כאילו. רואים שזה פיקוח נפש. פיקוח נפש, רבוי זה פיקוח נפש. ואני חושב שלכן, רואים מכאן מהשולחן ערוך, שגם שיש בכמות אין באיחוד, ולכן הלכה למעשה אני קטן חושב שכן, על ידי גוי שיביא אותו, הוא לא רצה כמובן, מה שהיה שהוא לא הלך למשפחה שלו, שם בכלל זה, אבל הלכה למעשה הוא היה מורגש מאוד שהוא לא היה, כמו שמספרים שם, ולכן הוא היה מותר, אבל זה הלכה לא למעשה, כי עדיין לא התייעצתי, לא שאלתי עדיין, כי זה ברגע שאומרים הלכות כאלה על פרצות בשבת,
צריכים מישהו גדול, כן, לא? זה אחד, אחד בלי זקן. צריך אחד שבאמת יושב בישיבה. אני בנדר, אפשר לא... זה אבל לדעתי שאפשר, יש מצב להכיר. זה לגבי אני שדיברנו, אני חוזר, רבו ישראל.